מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, וזה משחק מיסטים שקוראים לו מכירת מכוניות, משהו כזה, לקנות אותו, לנסוע באוטו ולמכור את האוטו, זה מה שרשום פה למטה, זה הדבר הזה, לרשום את האוטו, לקנות כל הדברים האלה. זה האוטו שאתה מקבל בהתחלה יכול להיות, וזה הבית שאתה גר פה, או זה הבית שאתה גר, או לא יודע, נעשה ניו גיים ונראה מה קורה פה, יש פה גם תחרויות נראה לי, לפי מה שזה נראה. זה מסטים, בסטים עכשיו בקיץ תמיד יש מלא הנחות, אז שהייתי קונה משחקים מסטים, תמיד יש מלא הנחות בסטים בקיץ, מלא דברים, זה... Welcome to Car Simulator for Sale 2023. ברוך הבא לקאר סימולטור 2023. או, למה זה כך? מה זה? מה קרה? רגע, זה אני יכול לעשות ככה, או? זה כאילו צריך לפנות את כל הדברים האלה עכשיו, מה? להרים את כל, את כל הדברים שיש במשרד או משהו כזה, 18 דברים. רגע, זה להוריד. מה זה קוף? בעברית? קוף, אחי, הוא אומר לי, תראה. זה בעברית? מה זה שטויות? אלה מקלדת בעברית או מה? הוא עושה לי קוף. לא. פעם ראשונה נתקל בדבר הזה. ראית מה זה? עוד? אלה גם. זה כאילו המקום, החנות שלך או משהו כזה, זה חנות של מכוניות שאתה צריך לשים פה כל מיני מכוניות. זה מה, תחנת אוטובוס, כל מיני ערים. יכול להיות שזה נראה לי שזה בשוויץ או משהו כזה לפי כל המפה הזאת פה. בוא נה, זה מעצבן זה עם העכבר ועם המקלדת שחק, אלא מישהו צריך להקריב את זה קצת ככה. אני משחק בפלייסטיישן, כל הזה לעדך. כל הדברים פה לעדך. מה? מה יש איזה אופציות? מה זה? הופה, מה זה? טאב? מה זה? איך יוצאים מזה? טאב יש לך פה, זה הכסף שיש לי מצד ימין. לפתוח את המשרד, זה המשרד שלי? כזה מאפן? אפשר למכור את זה? אי אפשר למכור פה שום דבר. זה המשרד שלך, פה אתה יכול לשים מכוניות, פה אתה יכול לסגור את הדלתות, זה הפח כאילו, בטח אתה צריך לנקות את כל פעם, פה זבל, אתה צריך לנקות את כל הדברים האלה. זה מחשב, זה המחשב שלך, אוקיי, מה יש פה? גביעים, כל מיני גביעים, זה לא שלי. דסקטופ, זה לשנות את כל הדבר הזה של המשרד, גם את, מה זה? קונטיינר איזשהו, בית, אין לי, זה משרד. זה הדבר הזה בטח. זה להחליף כל מיני קירות. 55, מה, אתה רציני? למה זה כל כך יקר? 10,000 דייצים המגעילים האלה, אתה רציני? למה סכומים כאלה מפחידים? לשנות את זה למשל קטלני, הלבנים סבא ברצח, או כאלה, אבל למה כאלה יקר? למה זה כזה יקר? לשנות את האספלט. וואו, בונה, זה כזה יקר, רצח. זה מגניב, הפרקט הזה. או שזה, זה בארצות הברית בונים את זה ככה נראה, או שלא. או שככה בונים בארצות הברית, בכבישים. בונה, יקר, רצח. או, זה מגניב, 10,000, יא רבק. איזה מחירים מטורפים. זה לשנות את הדקורציה פה בתוך המשרד. למה מחירים כאן לגבוהים? מה זה שטויות אלה? יקר רצח. לשים פרקטים, או זה מגניב. זה מגניב. זה נצטרך לשנות כל הדברים האלה. יש רעש של ציפורים או מה זה? וזה מה? זה לשים צמחייה בכניסה, לשים עציצים. לשים שטיח ולשים במפרים, פשי, מגניב, רצח. טוב. זה כאילו לשנות את הכתובת של הדבר הזה, נכון? מכירה, נו, אוטו למכירה. מה אני יכול לשנות פה? אוטו, פה. אני ארשום לו. זה רושם לי בעברית או רושם לי באנגלית? זה רושם לי כאילו זה, אוקיי, צריך לשנות את המקלדת. איך משנים מקלדת? לעברית? לאנגלית, סליחה? הנה. אוטו. אה...
אוטו פה. אוטו פה ככה. אוטו פה, זה בצבע אחר אתה יכול לשים פה. נשים לו צבע אדום, לא, צבע אדום זה כזה בעתי, צבע ירוק אולי, או ככה, זוהר, משהו זוהר, שאנשים יראו את זה, הנה, טורקי, או כחול. חבל שאפשר לשנות בכחול ולבן. הייתי שם כחול לבן. למה זה זז ככה? הוא נרקומן? ככה. שלט כזה, אבל צריך שלט כזה זוהר, הנה, זה מגניב. או, לא, זה יותר מדי כזה, זה קטלני, הנה, זה כזה כאילו כמו ניאון. זה אפגריד. $10 אוטו פה. זה אני לא יכול לקנות כי אין לי מספיק כסף וכל הדברים האלה. משרד לשנות אני לא יכול כי אין לי מספיק כסף. זה הקונטיינר, לא יודע מה זה. להחליף מיטות. מה זה להחליף מיטות? מה זה המקום הזה בכלל? מה זה הקונטיינר? זה לא מנתי. נשים כל מיני דברים פה אתה יכול, אוקיי. לשנות את הקונטיינר, את הצבע של הקונטיינר. מה זה הקונטיינר הזה אבל? זהו, לא יודע, אין לי פה משהו אחר לעשות. לחזור למשרד. זה שיניתי את השם שלו, פה אני לא יכול לעשות כלום כי זה יקר רצח. תסיימת את העבודות של המשרד, לך לאנשהו לקנות אוטו. לך לאנשהו לקנות אוטו. עכשיו זה ישתנה ל-E. מה יש לי פה עוד? יש לי את הדברים האלה. זה מה זה? לקחת את האוטו משהו? זה אופיס? זה אולי עוד מקומות חנייה לשים או להגדיל את השטח של המכוניות? בינתיים זה נראה לי... זה פה אתה מוכר את המכוניות, זה אתר אינטרנט כמו יד שתיים או דברים כאלה בטח. זה RA בנק משהו, בטח בנק לקחת כסף או הלוואות או כל מיני דברים כאלה. וזה חשבונות. בינתיים אין לי שום חשבונות, או שיהיה חשבונות בעתיד. וזה כל השפצורים של הזה. אוקיי, הכל ברור. ללכת ללכת לאיזשהו מקום, בקיצור, לקנות איזה רכב, אתה יכול ללכת ולהשתמש בתחנת אוטובוס שפולטך. הנה תחנת אוטובוס. $7,000 יש לי, $7,000. אי. מה זה? כל נסיעה עולה $10. נסיעה $10? נסיעה $10 זה 30 שקל? וואו. זה מה זה? קאר מרקט, גאס סטיישן, בר, קונטיינר, אופיס. הוא אמר לפה ללכת, כן. לפה ללכת. $10 כל נסיעה? תמצא איזה רכב באזור הזה ותקנה אותו. לך לאיזה מקום בקיצור, תמצא איזה מקום, תקנה את הרכב, זה מה שהוא אומר. מה זה הצירות האלה עכשיו? מה זה הצירות האלה? איפה לקנות רכב? לא הבנתי. יש לך פה בית, יכול לקנות בית גם נראה לי רוב הסיכויים. למה יש את ה... איך מבטלים את הדבר הזה? אתה רואה, יש את זה, תמונה כזאת נקרעת. באופציות אולי, בהגדרות? צריך להסתכל בהגדרות אולי איפשהו... או, עכשיו זה הסתדר, לא יודע מה עשיתי שם בהגדרות. סטינגס, משהו, נראה לי את זה שמתי. את זה נראה לי צירפתי וזה סידר לי את הדבר הזה. זה מה שהבאסה במחשב, יש לך את כל הדברים האלה של ה... לסדר פה, לסדר שם, בפלייסטיישן אין את כל החרטות האלה, זה או שהכל עובד סבבה או שלא עובד שום דבר, אתה מבין? זה כל הקטע. טוב מה, לקנות איזה רכב עכשיו? מה רוצה? מה זה האוטו הזה? זה נראה כמו מזדה. אי. בלה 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 בלה, זה מה זה? זה כל האינפורמציה, מה זה? זה כל האינפורמציה, זה בסדר, זה בסדר. זה אינפורמציה על האוטו, כאילו בטח משהו נשבר, כי אני רואה פה. דמג' וזה בערך או לא יודע מה, וזה אינפורמציה על הרכב עצמו. איזה שנה הוא, איזה מספר, כל הדברים האלה, מרקט, לא? איזה שם של האוטו, כל הדברים האלה, זה אני יכול לעשות עם זה משהו? 8,000 הוא רוצה עליו, 8,031, אתה רציני? להסתכל על האוטו, מה אני אסתכל על האוטו? זום אאוט, זום אין? נו, הסתכלתי על האוטו, אין שום דבר. זה כאילו אני לא יכול לקנות את האוטו הזה מה?
טוב. צריך לקנות איזה אוטו, כאילו, חרטא או מה? ולמה המחירים כאלה גבוהים? זה נראה כמו זה, לא, אז כל המכוניות האלה היקרות נראה לי, זה לוקח, הם דורשים מלא כסף. שנת 2022. לקנות, אני לא יכול להסתכל לאוטו, וזה מה זה? זה בטח לעבור, זה שהיא תעבור טסט או משהו כזה, 30, איזה מחירים מטורפים. איזה מחירים כבדים, אתה רציני? זה נראה אוטו של שודדים, אחי, מה זה הדבר הזה? בוא נלך לזה, זה נראה לי אוטו הכי סטנדרטי פה שאני יכול לקנות. אני יכול לקנות פה אוטו בכלל? כמה סכום נורמלי יש או לא? 11,000. תגיד לי, מה, את מפגרת? מה, הם הזויים? למה כאלה סכומים כאלה כבדים? זה? 6,000. את זה אני יכול לקנות. אבל 6,000? 6,000 אוטו, כאילו, אולי יש משהו יותר זול? זה כמה? הלו, שלום, זה דיבורים. שלום, אתה רוצה את האוטו? זה ההצעה, כאילו. הוא לא רוצה להתווכח למחיר או משהו כזה, זה המחיר שהוא רוצה. זה נראה לי אוטו סבבה, בדיוק בשבילי. זה מה זה, אבל הדברים האלה? זה הרוס שצריך להחליף את הדלת, או שזה לכלוך, או שזה מה זה? האוטו כאילו נראה בסדר. כמה את רוצה עליו? 1599, זה אני לוקח, בדוק. זה אני לוקח בדוק. זהו, קניתי כאילו? קניתי וקיבלתי עוד 10% XP. אבל זה לא מוצא חן בין הקטע הזה של הנום. של הלכלוך, או שזה לכלוך, או שזה... זה נראה כאילו זה שבור או משהו כזה. תיכנס לאוטו. זה כל האינפורמציה, איך אתה יכול לזה, אוקיי. זה המהירות, אוקיי, איך נוסעים? אנג'ן. להתניע את האוטו, מה זה הכפתורים האלה? איי? איזה כפתורים אחי, לא משמור, בכלל מסייגתי בזה. איך יוצאים מהאוטו? קאמרה, איפה קאמרה? אהה. טוב. זה האוטו, עכשיו מה? איפה אני צריך לנסוע? לא הבנתי. עכשיו כאילו אני צריך לקחת את הרכב הזה לחניון, ואיפה החניון? אה, הנה מצד שמאל, הוא מראה לי את הדבר הזה נראה לי שם. כן, הנה, הוא מראה לי את הלוקיישן, איפה אני צריך להגיע עם הרכב. בואנה, אוטו מטוס. מה, אתה יכול לעשות פה גם דריפטים או מה? וואו, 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 וואו. איי, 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 איי. צריך ממש לנסוע פה בזהירות או מה? צריך ממש לנסוע פה בזהירות? זה GTA? זה כאילו כמו GTA או מה? אין גב, בואנה, האוטו זה טס. אה, הנה הקונטיינר הזה, מה זה? יכול להיות שהכל... או, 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 או. אה, תראה, גם אתה עושה דריפט. ראית? אתה מקבל על החרטא הזה שאתה עושה דריפט. Need for speed? מה זה need for speed, כאילו? הנה, מכוניות למכירה, משהו שם. אכלתי אותה. השאלה ממש אם אתה פוגע ברכבים, זה עושה איזה משהו? כאילו זה עושה דמג' או... מה זה? car auctions, כאילו מכירה פומבית של מכוניות, זה לא בשבילי בטוח. אני צריך להגיע לפה. אני צריך להגיע לכאן, זה המקום שלי, הנה. זהירות, זהירות, זהירות. להכניס את האוטו לפה, אוקיי. הכנסתי את האוטו לצאת. אה, צריך לכבות את המנוע גם? לצאת. כל הקטע הזה לא מוצא חן מהדבר הזה. מה זה טאב? יש לי אגרוף. יש לך איזה מחשב, משהו, טאבלט, יש לך לנקות, יש לך איזה נשק, מה זה אקדח, בירה ופטיש. עכשיו כאילו אני צריך ללכת לשים את האוטו למכירה או מה? אוטו למכירה. כן, הנה. פז'ו. פז'ו קלאסי, זה מה זה? זה מכוניות שיש לי, נו, למכירה. אל תמונות, אתה יכול לשים פה תמונות. איך מצלמים? בטח צריך איזה טלפון או משהו בשביל לצלם, כן או כלום.
פה אתה דופק את המחיר, ופה מה זה? אינפורמציה לרכב. וואו. דמג' 26%. בדל, הנה, אתה יודע, דעתי כסה, איך תק... פה יש לך, כאילו מה שבאדום זה דמג', פה יש דמג', פה כחול זה צבע, כאילו חסר לו צבע או משהו כזה במקומות האלה, חסר צבע, ואוריג'ינל זה כאילו מקורי. מה שבחום, מה שבחום כזה חזק זה מקורי, מה שבכחול זה חסר צבעים. מה זה? IDS, IBS, IBS, יש לו IBS גם, אוקיי. דלק, לכלוך, צבע ודמג'. 26% דמג' יש לו, 60% צבע חסר, לכלוך 51% ודלק 41%. זה מה זה הפרמטרים האלה? לא יודע. זה הסימן שלי בזה. זה השם שלי גם כן. הוא עלה לי. המחיר הזה, קניתי אותו ב-1599. זה בטח שאתה עושה שיפוצים ודברים כאלה, הולך פה המחיר. פז'ו, שנה, קילומטראז' נראה לי או משהו כזה, וגיר ידני, נכון? פה אתה דופק מחיר, אז אם קניתי אותו, אז אני סמוך אותו ב-2000, כאילו זה הגיוני, לא? אופן. צבע. שנה. זה קילומטראז' נראה לי של האוטו. וזהו, אתה יכול בטח לרשום כל מיני דברים על האוטו, מה שכזה, פה אפשר לצרף תמונות, אין לי תמונות, אבל לצרף. בטח בשביל תמונות אתה צריך מכשיר או משהו שמצלם, או שאתה צריך לקנות מצלמה, או שאתה צריך איזה משהו עם הדבר, לא יודע, לעשות משהו. טוב? איפה אוטו? או! זה האוטו למחירה, בבקשה. כמה? בוא נדבר עם הבחורה. שלום, שלום, ב-2000. אני לוקח את המחיר ב-2000. אוקיי, למחור. מחירה ראשונה, 2000, הנה, סבבה לגמרי. בוא נה, זה משחק טוב. מה? ללכת ללכת לישון כאילו, נכון? ללכת לישון, זה מיטה, ללכת לישון, אני מבין. וכשאתה הולך לישון, זה עושה לך גם זה סייב אוטומטי, אוקיי. ללכת לישון, זה מה זה? זה? קונטיינר? מאמין שכן, כי בבר הוא בטוח לא ישן. איפה נשארו לישון? רק בקונטיינרים. זה קונטיינר, זה הבית שלי. אז... הקונטיינר, זה הקונטיינר, זה הבית שלי, אבל למה הוא גר בתוך הקונטיינר, אני מבין? חלונות, דלתות. הנה, $401 כביכול עשיתי. זה אוטו, זה מה שקניתי, מה שבזבזתי, זה מה שהרווחתי, וטוטל, זה מה שיצא לי, אוקיי. Next day, יום לאחרי זה, שעה 7:02, אופיס אופן. רגע, נראה לי שצריך להוריד את ה... נראה לי שצריך לעשות ככה, להוריד את המצלמה, לא את המצלמה, להוריד את הפרצוף שלי ככה לפה, שיהיה לך גם את התצוגה, לא? ככה. עכשיו כאילו רואים גם את ה... אופן משרד וכל החרטות האלה. איפה המשרד שלי? צריך להגיע למשרד? צריך בקיצור ללכת למשרד ואני ישר נוסע לפה. פה אתה קונה את המכוניות, יש לך גם אוקשן, כל מיני מחירה פומבית של מכוניות, שאתה בטח יכול גם לעשות שם, אבל מרסדס, BMW סליחה. BMW כמה? עולה בטח מחיר אחוז שילינג. 10,000 אין לי. 10,000 אין לי. יש פה איזה סקילים שאתה צריך לפתח ודברים כאלה, מוסטנג זה בטוח אין לי, זה בטח מחיר מטורף, זה בהמשך אנחנו נצטרך לקנות את זה. הווליום פה ממש חלש עם משהו, הווליום פה ממש חלש. אני צריך להגביר קצת כי ממש חלש פה, בקושי שומעים, אתה יודע, אם אני אעשה ככה ואני אבוא לכאן, פשוט ממש הווליום ממש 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 חלש, אני צריך לעשות ככה נראה שישמעו משהו. עכשיו שומעים, או עכשיו שומעים יותר מדי. עכשיו שומעים יותר מדי, כי ברגע שעכשיו יתחיל לנסוע משהו כזה, יהיה פה בלגן, אני אעשה ככה. צריך ללמוד איפה המקסימום מינימום של הווליום פה. 43,000, באמת, את רצינית, מה, פסיכית לגמרי? מה זה 43,000? תראה, פה הרוס, הכל הרוס. זה, אתה רואה, הקמטים האלה, זה כאילו האוטו הרוס. על הגג גם האוטו הרוס. ורוצה 40 ומשהו אלף, מה, משוגעים פה על כל הראש, באזור הזה? פה באזור הזה,
זה כאילו אזור שאתה פשוט בטח קונה מכוניות פה, זה עיר כזאת שאנשים מוכרים מכוניות, ואתה קונה פה מכוניות, יש לך גם כל מיני מקומות שאתה יכול לנסוע בטח ולקנות מכוניות או מה? 50, לא יודע, מה הסגר? איפה הנורמלים? איפה המחירים נורמליים פה? למה המחירים כאלה כבדים, אני לא מבין? זה כמה? באמא שלך, עד שגיר אותי. 12,000. אין, לא מספיק לי. אני יכול לסתוב פה שעות, לא מספיק לי גם לזה בטוח. צריך אוטו ישן. אין פה מוזיקה, אין פה כלום. גם האוטו, לא שומעים את האוטו שנוסע. זה כמה? 1,000 שתביא. את המכוניות האלה אני יכול לעשות מהם כמעט 400 דולר ככה בחווה. אפילו שהאוטו הרוס, אפילו שהאוטו שבור. רגע, מה זה? זה דלק, אוקיי, זה מה? זה לצבוע את הרכב, זה ל... זה כאילו לתקן את הרכב נראה לי, וזה גררים. אני לא צריך את זה בינתיים. לא צריך את זה בינתיים. כל הגררים האלה בינתיים לא צריך. קאמרה. איפה אני צריך לנסוע עכשיו? עכשיו הוא כבר לא מראה לי את הדבר הזה. ואיך אני יכול לדעת איפה אני נמצא? כאילו איך אני יכול לדעת איפה אני... איפה החנות שלי? איך אני יכול לדעת איפה החנות שלי? אבל רגע. האוטו הרוס. איך אני יכול לדעת איפה החנות שלי אבל? מה, צריך לזכור בעל פה? מה, צריך לזכור בעל פה כאילו את הדרך? מה זה שטויות האלה? איך אני יכול לדעת איפה החנות? רגע, רגע, חבר'ה, חבר'ה. נראה לי מפה נוסעים. וואו, אני צריך לזכור את הדרך בעל פה, אחי. בקיצור, את האשכרה באמת צריך לדעת. אני יכול לדעת לפי הרמפה הזאת. איפה החנות? אני יודע שהרמפה הזאת זה הזה. אני צריך לנסוע פשוט ככה, וישר, ישר עם הכביש. זה הבית שלי. זה הבית שלי. אפשר לעשות פה דריפט. דריפט. וגם מקבל קצת, אתה מקבל כסף על הדריפט? לא נראה לי. ויז'ן, מה זה זד? זד זה לפתוח דברים כאלה, אתה רציני, זה עד כדי כך... הופה, הנה. צא. רגע, איי. צא. זה המחירה הפומבית פה. זה המחירה הפומבית? לא, זה שוק של המכוניות. כמה כסף יש לי? 5,000, כמה אתה רוצה? פה כאילו יותר שווה לקנות או... 2,000. 2,150, רגע, חכה שנייה. פה כאילו יותר שווה לקנות או איך זה עובד? לא ברור. בוא. מה אתה עושה לי ככה? זה מחיר חושיני גדול. זה הכל יקר פה בטוח. יקר. זה גם סיטרואן, נכון? כן, סיטרואן. כמה עולה? 2005. 5,000. וואלה, אני יכול לקחת אותו. עכשיו אם אני קונה אותה, האוטו שמה הולך או לא הולך? אני אקח אותה, אתה יודע מה? לקחתי את האוטו, סיטרואן, חשמלית, קטלני רצח. ויז'ון, למה אפשר? איך יוצאים? קאמרה. נו, מה נסגר כמו לאנשים? אני צריך לעשות פה עכשיו כל מיני דברים כאלה, לא לדרוס אותם? איך עושים פיפי? הנה האוטו שלי. רגע, עכשיו איך אני אקח את האוטו הזה ואיך אני אקח את האוטו הזה, לא הבנתי. אני לא יכול לסתובב עם ה... נו? אתה צריך ללחוץ את זה בשביל לסתובב. רגע, איפה אני... שנייה. ואז אני אצטרך לרוץ לפה ברגל או מה? טוב, אני אלך ברגל, אני מקווה שלא ידפקו לי את האוטו. בואנה, מטוס. זה לא שלי. רגע, אני לא אסתבך עם זה, אני אעשה ככה. אני אעשה ככה.
כי זה רחוק, רצח, אחר כך לך תחזור את כל זה ברגל, אני עדיף עושה שתי... מה אני יכול לעשות? אין לי איזה משהו שיקח לי את הרכב. אין לי משהו שיקח לי את הרכב, אין לי מה לעשות. מקווה שהאוטו לא נעלם, מקווה שאין פה גנבים שידפקו לי את הרכב. $456 נשאר לי. מה כולם תאספו פה ליד הרכב? זוזו, זוזו. כנס, זה... יאללה, סע, סע. איפה הסיטרון שלי? טוב, אני כבר פה קרוב, זה הזה שלי, רגע, קמברה. הנה, אתה רואה זבל. איפה? פה צריך מקום לשתי מכוניות. זהו, זה לחבות, זה לצאת, הלאה. פה מה? זה תיקח, זה לפה. יופי, בוא נלך לסיטרון. כל פעם שאתה... איפה היא? כל פעם שאתה... עושה סייב אוטומטי גם. כל פעם שאתה מנקה או שאתה עושה משהו, אתה מקבל XP. בטח עם ה-XP הזה, אחר כך יהיה לך איזה משהו כזה, תרשים או איזה משהו שאתה יכול לשדרג את עצמך. כאילו, לא יודע מה זה לשדרג את עצמך, להתווכח עם אנשים, לנקות, לא יודע, לקנות מכוניות יותר טובות, כל מיני שטויות כאלה בטח. לא זה. איך עושים? לא זה. בונה, כל פעם אתה צריך להתניע פה את הרכב? המרה לא עובדת עם משהו, המרות לא עובדות. אבל האוטו ממש נראה אורגינל, באמת נראה כמו סיטרואן. בונה, האוטו ממריא? מה זה הגרר הזה שם? סתם בשביל לראות, באמת, מעניין אותי מה זה הפקק הזה שם. אז שהמפה פה גדולה, המפה פה קטנה. מה זה הדבר הזה? אני יכול לקנות את זה? קר ווש, הנה מכונה, פה אתה דלק, זה שטיפת מכוניות, שירותים, ואיך אני ממלא דלק? למה שאני רוצה למלא דלק, איך אני עושה את זה? צריך לעמוד ממש על הדברים האלה כאילו? נגיד עכשיו אני רוצה למלא דלק, כי בטוח יהיה לך אופציה שאתה צריך למלא דלק איכשהו פה. אני יוצא מפה, אתה בא לפה לקחת ואז אתה ממלא. כן, פה אתה ממלא. זה המלא, זה ה... לא בכלל לא. לא? איך זה עובד? זה דלק, נכון? כאילו פה זה... זה בקע? אני לא יודע, אין לנו מושג. איך זה עובד? אוקיי, למלא דלק הבנו. למלא דלק הבנו איך זה עושה. ואתה יכול גם למלא... למקרה חירום יש לך גם את הדבר הזה שאתה יכול למלא דלק. טוב, את זה הבנו איך מלאים דלק. יש פה תחנת דלק? אוקיי. קאמרה. עכשיו צריך לשים את שתי המכוניות האלה למכירה. כמה היא עלתה? לא זוכר, אני מקווה שהוא ירשום לי. ומה זה הגרר הזה? צער! בוא נעות אותו מטוס. אם אני משאיר את הדלת פתוחה, זאת אומרת שהוא עובד? הלאה, שתי מכוניות יש לי למכירה. רגע, סגור את הדבר הזה. כי אם אתה לא סוגר, נראה לי את המנוע, אז... רגע, אם אני סוגר... אוקיי. זה פתוח, זה, הבנתי. אז כל הזמן, עד עכשיו, האוטו, המשרד היה פתוח אצלי, אוקיי. אוטו. שתי מכוניות, מטורף. זה, כמה עלה לי? זה עלה לי, זה המחיר. אוקיי, אני אעשה לו 2,300. תמונות בינתיים אין לי, זה כל הדברים ש... לכלוך בטח אתה תוכל אחר כך איכשהו לנקות את הדבר הזה, כי בתפריט הזה יש לך את ה... לא יודע, האקדח הזה ויש לך איזה סקוטש, משהו נראה שאתה מנקה או משהו כזה. לזה לתקן את הדלת זה לא קריטי, ולצבוע זה בסדר. השאלה אם זה ממש... עכשיו, זה מעלה לי את המחיר, זה מקפיץ את המחיר, זה לא מקפיץ את המחיר. 5 זה בטוח 6. זה בטוח 6, כאילו אין פה מה לדבר, $500 ככה אני לוקח אותו. זה בטוח 6, פה אין משחקים, כי בעיקרון היא סבבה ברצח, ואתה יודע מה, אני אעלה עוד יותר. אני אפילו אעלה עוד קצת, כי האוטו במצב סבבה לגמרי, כמה זה עלה לי? 6,200. פה אתה יכול לרשום כל מיני דברים על האוטו, נכון? אוקיי, זה אני לא אתעסק עם זה יותר מדי עכשיו. זהו, 6,200, נכון?
סיטרון A4, אוטו טוב. 6200 וזה זה, אוקיי. זהו, שתי מכוניות, אבל צבע, פה בטח, זה מה זה הדבר הזה, חכה שנייה. כמה זמן עבר? 35 דקות עבר. זה... פה אתה יכול לשים כל מיני דברים, וטונינג זה לצבוע, או שלעשות איזה שדרוגים או משהו כזה, מה יש לך פה? זה שדרוגים. להחליף עגל, להחליף דיסקים, להחליף רדיאטור, להחליף פה כל מיני דברים כאלה, אוקיי. מה אפשר לדבר איתך? צריך לבוא עם הרכב פה. זה, אוטו לצבוע. זה, מה זה לילה? רגע, יש לי פה מישהו שבא לקנות, חכה שנייה. יש להם שעות מסוימות שהם באים לקנות, או איך זה עובד? כן? 6200. היא תקנה במחיר 6200? 6200, נכון, נו. עלה לי, הנה, זה המחיר שזה עלה לי, זה המחיר שאני דורש. אז סבבה. סיטרון לקחה, אוקיי. סיטרון לקחה מצוין. 6200, קלאסה. אני צריך ללכת לישון או איך זה עובד? בלילה אני מאמין שאין מחירות. כאילו אנשים לא באים לקנות בלילה, או שיש כאלה, לא יודע, למה לא. פה קונים, מה זה משנה? אוטו פיינטינג, אוקיי, פה אתה צובע את הרכב. זה לתקן את האוטו, מה? פה אי אפשר. פה אתה מתקן את האוטו, זה הג'קים. כשאתה בא לפה עם הרכב, הוא מעלה לך ומתקן לך, בסדר. בינתיים, לא יודע אם צריך להשתמש בזה, לא צריך להשתמש בזה. מה יש כאן עוד? זה, לא יודע מה, גרוטאות. זה איזשהו גרוטאות פה. אי אפשר לדבר איתך. זה מה זה ההגה הזה? אני יכול לקחת את זה? כן. ככה חינם כן אתה לוקח פה דברים? זה בטח גרוטאות פה וזורקים פה כל מיני דברים יכול להיות, ואז אתה פשוט יכול לבוא ולקחת את זה חינם? או איך זה עובד? זה מה זה? אני אקח את זה? יש פה כל מיני חלקים. אני יכול ככה לקחת את זה או שמה? למה קניתי את זה? יש פה כל מיני חלקים שאתה יכול לקחת, אבל למה קניתי את זה? מה אני אעשה עם זה עכשיו? לא הבנתי. לקחתי הגה, ואיפה זה מופיע לי? בירה? הנה ספוג שאתה יכול לנקות, וזה איזה אקדח שציידים ופטיש וטאבלט. בטח עם הטאבלט הזה אתה יכול לצלם. כי אין לו טלפון. מה זה? הכל סגור. לקחתי שתי דברים. לקחתי הגה, ולקחתי איזה משהו טורבו, לא יודע מה. טוב, פה אני צריך לנסוע הבית, זה בטוח, כי אני רואה פה, אין פה כלום. זה אני סוגר את המשרד, קלוז, ונוסע הבית, הלישון. כי אתה חייב, הזמן לא זז. לפה. $10 כל נסיעה, אני צריך רכב בשביל לחסוך את ה-$10 הזה. לישון. מינוס, מה זה, למה? למה מינוס? כי קניתי את הרכב, לא מכרתי אותו. נכון? כי קניתי רכב ולא מכרתי אותו, בגלל זה מינוס. זה תסגור את הדלת, שלא יכנסו לי פושעים כל מיני. אני צריך רכב לנסוע למשרד. אני צריך רכב לנסוע את כל הדרכים האלה. אני צריך איזה רכב בשבילי, כי לנסוע באוטובוסים כמו איזה פצוע, זה נראה לי קצת לא... די כבר לזרוק פה כמה שטויות. קודם כל פתח את המשרד שיבואו אנשים. כשאתה זורק דברים לפח זה נותן לך XP, זה מצוין. מה, מישהו בא או לא בא? מה זה? אחד. האוקשן מה זה סקיל? רגע. יש לי סקיל אחד. אוקיי. זה הסקילים, אוקיי. זה מה זה? זה, הנה, זה, אתה יכול לשטוף את הרכב אם מכרת הזה. זה. זה אתה יכול להתווכח איתם, אוקיי. וזה, מה זה? לא יודע. פה אתה יכול לראות את הדמג' ואת כל הדברים. כשאתה קונה כאילו את הרכב, אתה יכול לראות את הדמג' ובטח את כל הדברים שחסר. כל הטבלה הזאת, היא מראה לך בולה לזה. זה מה זה הנשק הזה? זה, בטח זה האקדח הזה שיורה מהר, לא שיורה, ששוטף את האוטו עם המים. איך קוראים לדבר הזה? זה בטח זה, זה עוד אחד, מה יש לך שתיים כאלה בטח, או לא יודע, או שאתה שוטף יותר מהר. זה עדיין ויכוח, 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 ופה אפי קוסטומר, לא יודע מה זה, זה שבא לקנות את הרכב הוא מבסוט.
רוב הדבר הזה פה. רוב התהליכים זה פה. Low damage, לא יודע מה זה... אם אתה בטח נכנס בכל מיני דברים, אז הוא לוקח פחות damage, פחות... מקבל פחות מכות. ו... מחיר טוב, או זה טוב קטלני. פה הוא מראה לך את המחיר של האוטו שלך, בכמה אתה יכול למחור את האוטו. זה דווקא מגניב. השאלה, כל הקטע זה למחור ולקנות את המכונה, קודם כל, או שצריך לנקות את הרכב. זה וזה נראה לי הדברים הכי חשובים פה. לנקות את הרכב, אתה יכול לשטוף את הרכב שם. השאלה אם אתה שוטף את הרכב, אתה יכול למחור אותו במחיר יותר גבוה, או שאתה לא יכול למחור. זה ויכוח, זה נראה לי הכי סבבה בינתיים לעשות, נראה לי. או שלשטוף את הרכב, זה וזה, זה בטוח חייב לעשות. השאלה מה עכשיו, צריך לשטוף את הרכב או לא זה? בוא נעשה את זה קודם כל, לשטוף את הרכב, יאללה, שאני כבר אצליח לשטוף את הרכב, זה מה זה? פה אתה יכול לשטוף את הרכב יותר מהר. כן, פה אתה יכול לשטוף את הרכב יותר מהר. יש לי עוד אחד כזה? יש לי 2, נכון? יש לי 0. פה עכשיו אתה צריך להגיע ל-50. אוקיי. מישהו בא? בוא. כמה אתה רוצה? רגע, עכשיו אני יכול לשטוף את הרכב, כאילו, חכה שנייה. השאלה אם זה, הנה. השאלה אם זה משנה משהו? אם אני שוטף את הרכב, אני יכול למחור אותו יותר ביוקר או לא? כל פעם שאתה שוטף זה נותן לך עוד XP אחד, שזה מצוין. 6,000. חכה שנייה אתה. עוד אחד ביוף. השאלה כמה ירצו לקנות? מה זה? Q. מה זה Q היה? איך פתחתי את זה? Q זה פשוט להוריד את זה. הנה, זה לכלוך או שזה תיקון של הרכב? זה בעיות, זה לא לכלוך. חשבתי זה לכלוך בהתחלה. אבל זה, כאילו הדלת קיבלה פצעים, קיבלה מישהו נכנס ברכב או מישהו פצע את הרכב או משהו כזה, ויש את הדבר הזה. אפשר לתקן את זה? מה עוד אפשר לשטוף פה? איך אני יכול לבדוק את הרכב? גם. זה הזמן, 11 בבוקר. אוהו, כמה אנשים באו. תראה איזה הדרימה, מה זה? ארבע XPF. בוא'נה, כמה אתם פה, חבר'ה? הנה, עכשיו לכלוך 0, הצבע 2300. נו, וכמה אני מוכר אותו? קניתי אותו ב-1900. בסדר, למה לא? סל, נמכור. סל? מה אכפת לי? מה זה? זה בקיצור פתוח, הדבר הזה, נכון? באחד בצהריים. טוב, זהו, אני נוסע. זה אני סוגר. יש לי 8, כמעט 9,000. זה אני סוגר. אני הולך לקנות עוד כמה מכוניות עכשיו. מה זה כאילו? מה זה? אוקשיונס. הנה, זה. האוקשיונס פתוח באחד. כאילו, עכשיו זה נפטר כבר. מה זה אוקשיון? כאילו, אתה יכול למחור ולקנות פה מכוניות, או שאתה יכול למחור מכוניות ודברים כאלה. זה אוקשיון. הנה, זה הדבר הזה. מה זה? מה זה? לקנות כרטיס ב-300 דולר, תקדם, אתה משוגע? מה זה הדבר הזה? תן לי לראות את המכוניות. הנה, עכשיו זה עוד שנפתח. אפשר לראות פשוט את המכוניות. כאילו, מה זה יוצא? מפה המכוניות, 1, 2, 2, מבין? יש פה 4 מכוניות שכל שנייה מישהו יוצא ומראה לך את המחיר של האוטו, איך זה עובד? הנה. סטארט. אבל זה מחירים מטורפים בטח. זה נראה כמו... זה ג'יפ אחושינינג, לא? איפה? תראה איזה מחירים. לא, מה פתאום? זה לא בשבילי. זה בטוח לא בשבילי. תראה איזה מחירים מטורפים. אתה גם צריך לקנות פה כרטיס בשביל לבוא לפה, להתחיל רק לשים כסף, ותראה איזה מחירים מפחידים. 26,000, תגיד לי מה אתם משוגעים? זה לא בשבילי הדבר הזה, מה פתאום? מה פתאום זה לא בשבילי? טוב, זהו, בקיצור, נראה לי עד לפה. כבר 40 דקות עברו. אני צריך, יש לי 8, יש לי כמעט 9,000 דולר, שזה מצוין. אני נוסע עכשיו לבית לעשות סייב, לישון או משהו כזה, וזהו, נמשיך משם. זה עושה סייב, אם אתה בא לפה, זה אמור לעשות סייב עכשיו בקונטיינר הזה, נכון?
זה מה שהיה רשום. אני ישן, זה הבית שלי, אני מבין. אין לי מטבח, אין לי כלום. מה זה? אני יכול לתקות את זה? אי אפשר לתקות את זה. אני ישן, הרווחתי $2,300, זה מצוין, וזהו. Next day. זהו, עד לפה בינתיים. נמשיך בהמשך. משחק נחמד. משחק נחמד רצח, זה עסק של מחירה וזה, אתה יכול לקנות, תראה, אני בפלוס אחושיניק. נתראה בהמשך, ויאללה ביי.